למי שעדיין לא מזהה אותי ברחוב, אני אורי. הבחור השוודי שלצידי, זה הנס, הוא הגיע אלינו במסגרת חילופי סטודנטים, ויהיה איתנו לאורך כל העונה, הנס. היי, הנס, היי. אני רוצה אבל קודם כל שתזכרו עוד הפעם, הזוכה במקום הראשון יזכה בטיסה זוגית לפריז. כמו כן, נותנת החסות שלנו היא חברת אלקטרה. מנוע של זיונים. בוקר, לילה, צהריים, זה כואב לה! וזה לא אמור לכאוב. ועל זה, על זה השיר לה כברג'ן. אנשים כמוני צריכים להישאר בצד שלנו, שרים, את מבינה את זה? הידיים שלך, הידיים המטונפות האלו, לוקחות את כל האושר שלי, את מבינה את זה? ואני נשאר בלי האושר! ואיך הממשלה מאשרת דברים כאלו בכלל? בשביל שיראו אתכם, האומללים מאושרים, כאילו, מה? עכשיו אנחנו בוכים. אני לא מאושרת, תפגעו שנייה. אלבי, צחקתי. אלבי, בואי לפה. אלבי! ואין שום קשר לאבא שלך בעניין הזה. אבא שלך לא היה, לא היה שום חלק בהחלטה הזאת. זו החלטה שלי לגמרי. אני רוצה שנמשיך לשמור על קשר. אני רוצה שלא נאבד אחד את השני. זה נורא חשוב לי. לא אכפת מה קורה בבית? שלי לא אכפת? אני אדון, כפונה. אנשים יפחדו ממני. אני אבוא, אני אבוא אליי ככה מלמעלה. מה שאני מבקש ייתנו לי הכל. למה? כי יהיה לי סופר מנקי, ואני אהיה כזה קמפטר גדול ורוצח. את מאמינה לי? להרוג אותו, איך לבדוק מה אקדח כזה עושה לך. אתה יכול להמשיך להסתכל? תמשיך. תמשיך, תמשיך. זקנים מסריחים כמוך. סליחה, אפשר קח בשירות בבקשה? איבגי, חכה שנייה בחוץ, אה? הכי טוב בחוץ, ככה יש למה לחכות. אני טוב, סתדר? בסוף הסרט האישה היא רוצחת. אז מתחיל באמת הדבר המעניין. פתאום הם כולם קלטו מה הולך. ואז הם מנסים להפריד ביניהם, הם כזה מנסים לקחת אותי לצד אחד ואותה לצד שני, את יודעת. ואז כזה אומרים, אה, החתול יודע לשמור על השמנת. סתם, כאילו, אה, פתאום אנחנו צריכים משהו בחדר ההוא, בואי תראי. זה כזה להפריד ביניהם. ג'רמי נתן גז, העיף אותה, זה נורמלי. מה, הוא נורמלי? ג'רמי, הבחור הכי טוב שיצא לי להקריא. אני רואה... ואז אני רואה את חנות. זה לא אמרת, זה לא סתם חנות. אז אני רואה את חנות. זה לא מגיעים חלק כזה. ויש לנו מצמצים כאלו של ברק. והוא זז על המים עם הגלים. ובלי קשר הוא גם מזיז את עצמו בצורה אחרת. וזה מגיע. ואז אני מתקרב ומתקרב מאוד מאוד מאוד. ואז אני רואה תינוק לפארק. ראיתי מרוכז בזה. וואי, לא הרשמתי אותך מספיק הערב.
Long, it was with me, yeah, me, and I could tell it wouldn't be long.